שמי חווה חורי. אני גרפולוגית ובעלת מכון מעבר לקו. במכון שלי אני מלמדת קורסים בגרפולוגיה. בשנים בהן אני עוסקת בהוראת הגרפולוגיה, מצאתי שתלמידיי מגיעים ממניעים רבים. יש מי שבא לכאן כי הוא מחפש מקצוע נוסף, יש מי שרוצה להכיר טוב יותר את החוזקות והמגבלות שלו. אחרים נמשכים לגילוי הסודות שבכתב היד, או מי שפשוט מעוניין ללמוד משהו, לצאת מהשגרה, לגלות בדרך דברים חדשים על עצמו, ואולי לעשות שינוי בחייו. כל אלה מתאפשרים בזכות הדגש הרב שאני שמה על היבטים פסיכולוגיים, במקביל ללימוד התיאורטי של הגרפולוגיה. אני רוצה לספר לכם על הדרך המיוחדת בה מתנהלים כאן הלימודים. מגיעים אליי אנשים מעולמות שונים, שהופכים תוך זמן קצר לחברים. בשיעורים מתקיימים דיונים מרתקים על כוס קפה ועוגה, כל זאת באווירה ביתית ונעימה. אבל כל אלה הם תפאורה בלבד לעיסוק בעיקר. הגרפולוגיה היא אמצעי מהיר, מדויק ומרתק להכרת נפש האדם על גווניה הגלויים והנסתרים. אני אשמח ללמד אתכם את השימוש בכלי הזה. לאחר שנים של אימהות מאושרת במשרה מלאה, חיפשתי ומצאתי בגרפולוגיה מקצוע מרתק. אך עבורי זהו בעיקר אמצעי שבעזרתו אני יכולה לסייע לבני אדם להכיר באופן כנה את עצמם ואת זולתם. אני מבטיחה שכאן כל אחד ואחת מכם ילמד וידע היטב את הקשר בין סימני הכתב לכישורינו האישיים ולעולמנו הרגשי. הרמה המקצועית הגבוהה ושיטת הלימוד הייחודית מתקיימים באווירה חמה, חברית וכיפית. מניסיוני הדיונים בקבוצה מאוד מרתקים, וכל אחד מביא אליהם משהו מעצמו. כאן במכון מתקיימים קורסים למתחילים, למתקדמים ועד למתמחים. לכל תלמיד מובטחת חוויה לימודית משמעותית. פרטים על הקורסים אפשר למצוא באתר או באמצעות יצירת קשר טלפוני איתי. מניסיוני אני יודעת שמשבצת הלימודים השבועית תהווה עבורכם מפגש שתצפו לו משבוע לשבוע. להתראות, מחכה לכם.